תקופה לא פשוטה. הכל הולך ונסגר, הולך ומתעדק, צוואר בקבוק. כמו שנכנסים לפקק, ואתה רואה שכל הכביש נהיה פתאום ציר אחד, ואין לאן ללכת, ואין לאן לבוא, והתנועה פשוט עומדת. אם הייתי מספר לפני שנה, שנתיים, שלוש, עשר שנים למישהו שזה מה שיהיה בעולם, שהעולם יעמוד, ואנשים פשוט יסגרו את העולם, אף אחד לא היה מאמין לזה. מסתבר רבותיי שגם האנשים הספקנים ביותר ומבלבלי המוח שמאחיזי העיניים שמשחקים אותה כאילו הם בלבטים על העולם, מה שנקרא, גם הם אומרים אצבע אלוהים היא כמו החרטומים במצרים. הם מתחילים להבין שפוינה חשבנו שאנחנו יודעים מה לעשות ומצטבר שאנחנו לא יודעים כלום. העולם התקדם, המדע התקדם, יש לנו אסטרונאוטים, ויש לנו מדענים, ויש לנו מעדנים, ויש לנו חמאה, ויש לנו שוקו, יש לנו הכל. אבל תכלס, חבר'ה, קורונה! מה זה? זה אפילו לא חיידק, זה ויראלי, זה וירוס, שאומרים שבתוך האדם רואים כתרים, כתמים בצורת כתרים, כי קורונה בספרדית זה כתר. רואים כתרים, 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 כתרים. סתם? בוודאי שלא. אין סתם. כל דבר חז"ל בודקים למה ככה ולמה ככה. כתר? אולי פה מישהו פגע בכתרו של מלך? אה? מה קרה לנו? כנראה שהרגשנו יותר מדי את הקטע של וישמן ויבעת. שכחנו. וזכרת את אדוני לך כי הוא נותן לך כוח לעשות חי. הכל נראה כל כך טבעי וכל כך פשוט וכל כך מובן מאליו. פתאום, זה שילד שלך הולך לבית ספר, זה לא מובן מאליו. זה שאפשר לשבת בבית כנסת עם אלף איש, גם לא מובן מאליו. זה שאפשר לצאת לרחוב ולא חשש, גם לא מובן מאליו. זה שהייתי לוחץ יד למישהו, מתחיל להיות מסובך. מרוקאים בבעיה, אי אפשר להתנשק בשבת בעלייה לתורה, זה צרה צרועה. אחד אמר לי, מרוקאי, אחד אמר לי, תשמע, מרוקאים מעדיפים להתנשק, לקבל קורונה, יקרה לו בשביל להתנשק. עזוב את הקורונה, מה זה לא להתנשק? וזה בהומור כמובן, אבל אחים יקרים, מה הולך כאן? מישהו פה סוגר את העולם. מישהו פה מראה לבני האדם, חבר'ה, אני בעל הבית. אתם רציתם לעשות הדלוידה בפורים עם פריצות? אין. מועדונים? אין. בתי מלון? אין. חתונות? אין למעלה מ-100 איש. כולם מבטלים חתונות. זה אז זה, סתם ככה צריך לדעת שאסור לבטל חתונה. מה, זה רק 100 איש? מי צריך 100 איש? לפי ההלכה צריך רק 10, חמוד שלי. נכנסים לבית כנסת, עושים חופה וקידושין. אחרי שאתה רוצה לעשות אירוע, תעשה אותו פעם אחרת. מה זה לבטל חתונה? זה דבר שהוא אסור. אז כל אחד צריך לדעת שמישהו פה מדבר איתנו. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בכל אחד, והחי ייתן אל ליבו. והחי ייתן אל ליבו. רבותיי, תסתכלו, כל העולם במיצר. ארצות הברית סגרה כבר את הטיסות שלה גם כן. כל העולם, זה מטורף. זה מטורף. זה משהו שאי אפשר להכיל אותו בשכל בכלל. אף אחד לא יודע מתי זה ייגמר, איך זה ייגמר. אף אחד לא יודע שום דבר. העתיד נעלם. אבל לאלוקים פתרונים. יש שם אבא גדול בשמיים, שהוא מושך בחוטים. מתי שהוא אמר למכה לבוא, היא באה. מתי שהוא אומר לה ללכת, ללכת. כמו שהגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה. חולאים רעים ונאמנים. אומרת, אמרה, רעים, אני מבין, מה זה נאמנים? רעים בשליחותם? השליחות היא רעה. היא רעה, היא עושה רעה לאותו אחד שקיבל את השליחות. אבל הם נאמנים לשולחיהם, הם נאמנים למי ששלח אותם. מה זה? אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא אמר להם באיזה יום להיכנס, באיזה שעה להיכנס, באיזה יום לצאת, ובאיזה שעה לצאת. זאת אומרת, באותו שנייה שזה היה אמור לצאת, זה אותו שנייה, אפילו שנייה אחרי זה לא יישאר, זה פשוט יצא וילך. כמו שזה בא, ככה זה ייעלם. השאלה, מה יקרה כאן? מי יישאר ומי לא? רק הוא יודע. אבל אנחנו כן גם יכולים לדעת. רבותיי, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, פרשת, כי תישא. אני תמיד אומר, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגב בפקוד אותם. זה המצב שלנו. לא יהיה נגב. זה ייתנו. אתה רוצה להצליח? זה ייתנו. מה זה ייתנו? כל העובר לפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש.
היו חזל, מה זה זה ייתנו? כל מקום שכתוב בתורה זה, כמראה באצבע. אי אפשר להגיד זה בלי להראות. קחו דוגמה. למדו מזה אפילו הלכה בליל הסדר. מה למדנו בליל הסדר? בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לא אמרתי אלה בשעה של מרצה ומרור מונחים לפניך, כי אני צריך להצביע, זה. אין דבר כזה. זה. מה זה זה? אתה יודע, זה. זה לא נורמלי, אין דבר כזה. כשאני אומר זה, צריך להיות משהו מוגדר. אומרים חז"ל, תדע לך, זה ייתנו כמין מטבע של אש הראה לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואמר לו, זה ייתנו. משה התקשה במשה, כך אומר הגר"א, מם, מנורה, שין, שקל, ה' החודש. החודש הזה לכם, ראש חודשים, הזה, עוד פעם זה. משה רבנו, העולם הראה לו איך נראית לבנה בחידושה. זה מעשה המנורה? זה. איך אני אעשה אותה? איך אפשר לעשות מקשה אחת? זה מעשה המנורה. זה ייתנו, הראה לו מטבע של אש. אופה, משהו פה לא מסתדר, לא? על מנורה אני מבין מה השם צריך להסביר למשה. זה, כי זה מסובך, איך אפשר לעשות מנורה? לקחת כיכר זהב אחת ולדפוק עליה, רבותיי, בלי לחתוך, לדפוק עליה עם פטיש ולהוציא מנורה עם כפתורים, פרחים, הכל. אני עושה את זה, בלי הלחמות, בלי כלום, איך אני עושה דבר כזה? איפה יש דבר כזה? אני מבין, זה קשה. ירח, מולד הלבנה, וואה, אחד הדברים הקשים שלמד מסכת ראש השנה, יודע מה זה כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, זה חישוב תקופות. הגמרא אומרת, וואו, אוקיי. מטבע של אש? מה, משה לא הבין איך נראה מטבע? בנו של עולם, מטבע? חצי שקל? מה זה? מה זה, מה זה? חצי שקל. מה משה התקשה בזה שהשם הראה לו? מה הראה לו? הנה משה, וואו, מטבע של אש, זה ייתנו. אז מה עם ישראל הביאו? מטבע של אש? תפוס משה, חם, תפוס. לא יודע, מטבע של אש, דרכו שם. מה הולך כאן? אני לא מבין כלום. מה הוא הקשה? מה הוא תירץ? השקשה? מה זה המטבע? איי, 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 רבותיי, תקשיבו טוב. משה רבנו היה לו קושייה גדולה על הקדוש ברוך הוא. אומר לו, ריבונו של עולם, אני לא מבין. הרי מעשה העגל. תחילת הפרשה, סוף הפרשה, זה לא אין סדר בתורה, אתם יודעים. תחילת הפרשה זה אחרי מעשה העגל. מעשה העגל זה היה לפני. אין מוקדם ומאוחר בתורה. כי תישא את ראש בני ישראל, זה בא לכפר על מעשה העגל. מעשה העגל בכלל בהמשך הפרשה. אין מוקדם ומאוחר בתורה. אתם יודעים מה זה מלמד אין מוקדם ומאוחר בתורה? אתם יודעים מה זה? למה שבאמת אין מוקדם ומאוחר בתורה? תדע לך, אין מוקדם ומאוחר בתורה. תמיד צריך להתחיל. מוקדם, מאוחר, קח את התחילת בבל תמוע. אני מבוגר, עשיתי מלא עבירות. את מי אתה מעניין אח שלי? תתחיל מעכשיו. מה וזה, והשם ימחל לי, ימחל לך, תתחיל מההתחלה. אתם ראיתם פעם הבדל באש? מישהו פעם באש ראה הבדל בין האש הדקה הראשונה שהיא דקה לעשר דקות אחרי? אש נחסרת, קח ממנה. אני אקח ממנה אש, זה חסר שם או משם? משהו? לא חסר, כלום. אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, יש לי קושייה גדולה. אני לא מבין, במעשה העגל, אני חלי ואיחר אפי בהם, ואכלה אותם, ואעשה אותך לגוי גדול. ומשה רבנו ויחל משה את פני השם אלוקיו, ומלחמה, ו... וואו, איזה... עד שהוא הצליח להוציא מהקדוש ברוך הוא את הצלחתי כדבריך. בא הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שמע, אתה יודע מה הכפרה של עם ישראל מעשה העגל? נו, נו! חצי שקל. כמה? חצי שקל. זה כל הסיפור. מה, בשביל זה נתת לי לריב איתך כל כך הרבה, הייתי כותב לך צ'ק על כולם מכה אחת, היה נגמר הסיפור. מה היה כל הדיון? וואי, אני חלי, חרפים בהם, אני אקרע אותם, עזוב אותי. הגמרא אומרת, כאדם התופס את החברו בבגדו, אני חלי. אלמלא מכך כתוב אי אפשר לאומרו. מה קרה? זה כל הסיפור, כסף! לא מאמין. לא מאמין, איך זה יכול להיות? אומר לה, הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אתה לא הבנת, זה ייתנו. אתה רואה את המטבע של האש? זה ייתנו. מה פירוש? אנחנו למטה בעולם הזה, בני האדם, רואים מטבע, מטבע, כסף, גשמי, חסר ערך, מפריע. מה זה? זה... אבל תסתכל למעלה ותראה מטבע של אש. כשיהודי נותן, אז הוא נותן את הלב שלו, הוא נותן את הנשמה שלו עם המטבע הזו. רבותיי, ידעו לכם, בפרשה הזאת כתוב, העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיד עם מחצית השקל.
למה לא? הוא עשיר רוצה לתת יותר, מה הבעיה? מה הבעיה? עשיר רוצה לתת יותר, מה פתאום חצי שקל? אני מרגיש שאני חייב לחפר על מעשה העגל, רוצה לתת מיליארד דולר. תן. אדוני, אסור. חצי שקל גרוש לא יותר. למה? רבותיי, העשיר לא ירבה, אתם יודעים למה? לפעמים אתה רוצה לחפר על המעשה שלך, אתה רוצה לתת הרבה, וכשתיתן הרבה אתה תרגיש שאני, זהו, כיפרתי. אני רוצה לתת לך להרגיש, אדוני, המטבע הזה לא עושה כלום. אני רוצה שאתה תיתן ותרגיש, זה הכל. איך אני שואל אותך שאלה, אתה שברת עכשיו על בן אדם בניין במיליון דולר, ואתה אומר לו, מה אני אחפר על זה? אומר לך, אתה יודע מה? תן שקל. אתה תרגיש נוח בזה, זה ירגיע אותך? הוא מסתלבט עליי. מה יקרה? גם כשתיתן כל הזמן, אתה תלך עם הרגשה של שברון. מה קרה לך? שילמת לו שקל. אתה נורמלי. רבותיי, שילמנו חצי שקל. אל תרגיש שלמות. רבותיי, דעו לכם, צריך להסתכל מה קורה למעלה בשמיים, במעשה הקטן של היהודי. הקטן זה לכאן ולכאן, במעשים הטובים ובמעשים להפך. אנשים אומרים, כולה מה עשיתי? כולה מה עשיתי? אומר הקדוש, כי תישא את ראש בני ישראל, תרים להם את הראש למעלה, ותראה להם את המטבע של האש הזה. ראית את המטבע שזה דבר הכי גשמי בעולם, אין יותר גשמי מכסף. כל המוח של האנשים זה כסף. כסף זה אחד המחלות הכי נוראות שיש בעולם. ממון, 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 ממון. תרים להם את העיניים למעלה, ותראה להם בשמיים איך נראה, מה הפכת. מטבע של כסף הכי חומרי, תראה לאיזה רוחני הפכת אותו. תרים להם את העיניים למעלה לראות מה הפעולות הקטנות כאן למטה פועלות שם למעלה. מה הפעולות הקטנות כאן למטה פועלות שם למעלה? מה זה יכול? מה נראה לך? עזב אותך, תגזים, מה זה יכול? וכולה מה עשיתי? כולה לחצתי על כפתור? כולה, כולה, כולה. כולה. בואו אני אראה לכם היום בעולם, אחים יקרים. כולה בן אדם אחד היה לו קורונה בסין. ראיתם מה קרה? מאחד השתיק את כל העולם המזרוב הזה. אם היו דופקים לו כדור בראש באותו רגע, כל העולם עכשיו היה שקט. אבל תראו אחד מה עשה. מה זה, מה היה לו? משהו שהיא מיקרוסקופ בקושי אתה רואה אותו, והקטנצ'יק הזה אומר לכל העולם, אני הולך לחסל את העולם. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, יא אפס, אתה? אני. הקדוש ברוך הוא שלח לטיטוס, טיטוס ידוע, הוא חזר מאחרי שהוא החריב את בית המקדש, הוא היה באונייה, והשם עשה לו קצת אוניית שודדים, כמו בלונה פארק. עשה לו שם גלים, נרים אותו למעלה, והוריד אותו למטה. אז הוא רואה שהוא הולך לטבוע, אז הוא מרים עיניים למעלה, הסתום הזה, ועושה ככה. זה אתה, הוא מכיר את השם. טיטוס מכיר את השם, רבותיי, זה לא, שתבינו, זה אנשים גדולים, זה לא הטיפשים שיש לנו היום. הם אפילו לא מדברים איתו, הם אפילו לא חושבים שזה בא מהכיוון שלו. כל הטמבלים האלה שרצים עכשיו לחבור לערבים, עם כל הקורונה, תראה, יש להם קורונה האלה. עם כל הקורונה של בעולם, בלגן, הוא רץ לבנות ממשלה עם ערבים, עם צ'רקסים, עם אינדיאנים, הכר להיות ראש ממשלה. זה מטורף! מחלה מטורפת! רבותיי, זה מחלה יותר גרועה מקורונה, מחלת הכבוד, משוגעים! תן לי רק לשלוט! טיבי, קח! אתה רוצה את המדינה, קח אותה! רבותיי, זה מטורף מה שנעשה פה! מטורף! אלה אפילו לא רואים את השם, הם אף פעם לא עוצרים להגיד, רגע, למה קרה לנו דבר הזה? מה זאת עשה? מה קרה? אין כיוון כזה בכלל. טיטוס, תקשיבו טוב, גם כשהוא עלה לים והוא ראה את הספינה נטרפת, הוא הרים עיניים למעלה ואמר, זה אתה עושה לי, אני יודע. הוא יודע שיש אלוקים. טיטוס היה רשע שמכיר את ריבונו ומתכוון למרוד בו. אלה לא מכירים את ריבונם בכלל. אלה הבלים. אלה אין מי לדבר בכלל. זה הכיר, אתם יודעים מה הוא אמר לו? אתה גבר בים, דור הבבול התבעת במים? פרו התבעת במים? בוא נראה אותך על הגבר על היבשה. כל מלאכי השרת. תראו את הטומטם הזה. תראו את הפסיכי הזה. זה לא נורמלי. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? ברלה, ברלה, צא החוצה. אבא ואמא יקנו לך עוגה. בוא נחכה ביבשה. הוא יוצא ליבשה ואומר, שחרור, את מי אני אשלח לאידיוט הזה? אולי נשלח לו איזה נשר שיקח אותו? זה גדול מדי, מסכן הנשר, יש לו עבודה להפריע לו גוזלים. אולי איזה תנשמת, גם זה גדול מדי.
אתה יודע מה כתוב בתורה, את הצירה שהלך השם אלוקיך בם? גם זה גדול מדי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? נראה לי, אני אשלח לו יתוש. בריאה קלה יש לי בעולמי ויתוש מה. הוא אומר, למה קוראים לו קלה? הוא מכניס ולא מוציא. אין לו פסולת. יתוש, אתה פנוי היום? לא, אני רוצה להפריך לך בעבודה. פנוי, ריבונו של עולם, בעולם קורונה, לא יודע איפה להתחבות. יש לי בשבילך חדר אטום. זה אטום לגמרי, סתום. קוראים לו טיטוס, יש לו קדחת הנילוס המערבי, זה דפקט. כנס לו באף, לך תשן לו במוח. יש שם אוכל, שתייה, חימום, קירור, מה שאתה רוצה. תודה, בשמחה מלכי. נכנס למוח של טיטוס דרך האף, התחיל לאכול לו את המוח. אוכל לו את המוח. אוכל לו את המוח. רבותיי, לאט לאט כאבים, מוות. שלא תדעו בחיים שלכם, מה זה בן אדם שמרגיש שאוכלים לו את המוח. שלא תדעו. טיטוס היה צועק, העולם היה זז. יום אחד הוא עבר ליד נפח, דופק, נהיה שק, נהיה רעש, היתוש נבהל, שתק. הנה התרופה. הביא נפח הביתה שידפוק לו. דפק, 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 הגמרא אומר, כשהוא היה מביא גוי, היה משלם לו כסף. ליהודי הוא לא היה משלם כסף. למה? הוא אומר לו, מספיק לך שאתה נהנה, שאתה רואה את הסונה שלך סובל. אני הסונה שלך, מספיק לך, אתה לא מקבל כסף. לאט לאט רבותיי, היתוש התרגל לקצב, והתחיל לרקוד, דעשה. זה לי, זה לי, היתוש רוקט לו במוח. איזה מנגינה יפה. בוא נה, אתה מסדר את הקצב שם. אכל לו את המוח, מת טיטוס, פתחו את המוח שלו, אומרת הגמרא, ומצאו במוחו ציפור, בגודל כמעט 2 ליטרים, כמדומני, והגמירה, גמירה, שכתוב בגמרא גמירה, זה ככה מקובלנו. ציפורניו של נחושת ומקורו של נחושת. שמעת מה שזה? מפלצת במוח, אכל אותו. היתוש נהיה מפלצת. מהמוח של טיטוס. טיטוס היה אחד שהכיר את הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? כשטיטוס הלך למות, אתם יודעים מה הוא אמר? שיקחו אותו וישרפו אותו ויפזרו את האפר שלו בשבע נערות כדי שהקדוש ברוך הוא לא ימצא אותו כדי לדון אותו. הוא לפחות עוד חשב ופחד שהשם ידון אותו. הקדוש ברוך הוא אומר, יום טומטם, זה משנה איפה יפזרו אותך? אני אקבץ את כולך, טמבל, אני אעשה לך משפט. אין לאן. הקדוש ברוך הוא היום לא שלח לנו אפילו יתוש. הוא שלח לנו משהו שהוא כזה קטן, יותר קטן מחיידק אפילו, הוא פשוט נעלם. הוא הולך לפרק את כל העולם, מפרק את העולם, מפרק את העולם, פשוט מפרק את העולם. וזה בא להגיד לנו, אחים יקרים, גם משהו שאתה לא רואה ואתה חושב שהוא לא קיים, הוא קיים. יש עולמות רוחניים שבגלל מעשה קטן שלך נבנים ובגלל מעשה קטן שלך נהרסים. תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. תרים תרם את הראש למעלה לפקודיהם, פקודיהם זה חסרונותם, תראה להם מה הם שוברים, מה הם הורסים. ונתנו איש כופר נפשו לשם יפקוד אותם, שיראו מה הם יכולים כן לבנות על ידי נתינת הכופר, על ידי העשייה. דוגמה שאני תמיד מביא, הגמרא במסכת סוכה אומרת, תראה מה זה כוח של שיערי מצווה מעכבין את הפורענות. הגמרא אומרת, לולב, בחג הפסח, מה המצווה שלו מדאורייתא? דאורייתא זה פשוט. לוקחים את הלולב עם ההדסים והערבות ואת האתרוג, מצמידים, מרימים, מברכים, מברכים, מרימים, מצמידים, מורידים חזרה, יצאת ידי חובה. זהו. מדאג בה, נפק בה. איך שהגבעת, יצאת ידי חובה. אומרת הגמרא, אז למה מנענעים? אומרת הגמרא, זה שיערי מצווה. אתם יודעים מה זה שיערי מצווה? שיערי מצווה, אומרת הגמרא, זה לא מעכב. הם לא מעכבים. אם לא עשה, רק יגביה, יצא. אומרת, ומה זה השיערי מצווה הזה? מה הם עושים? אומרת הגמרא, מוליך ומביא לעצור רוחות רעות. מעלה ומוריד לעצור תללים רעים. אומרת הגמרא, מכאן רואים ששיערי מצווה מעכבין את הפורענות. רבותיי, מצווה, שזה רק השיריים שלה, זה לא המצווה עצמה. זה מעכב פורענות מלבוא לעולם. מעכב קורונה, מעכב צרות מלבוא לעולם. אם זה רק השיערי מצווה, אולי תספרו לי מה המצווה עצמה עושה? על זה הגמרא לא דיברה. עין לא ראתה אלוקים זולתך. מה מצווה? שכר מצווה בעל מלאכה. רק השיערי מצווה עוצרות פורענויות. אמרתי לכם פעם היום בבא סאלי עליו השלום. הוא היה בספינה, היה שבת. היה שערה נוראה. בבא סאלי היה יושב לומד תורה בחדר אחרי הקידוש, כל כולו סחוס זרעפים. לא מרגיש. הספינה זזה, כיסא שלו זז עם השולחן לשם, לשם, הוא לא מרגיש כלום. דופקים לו בדלת, מה קרה? תשמע, רב החובל, מה?
שהצדיק נמצא פה, הוא אומר לעוזר שלו, הצדיק נמצא פה, ואמרנו שיש פה איש קדוש, וכמה חובל ביקש שהרב יבוא יעשה משהו. אמר לו, תשמע, אני, טוב. הוא ניגש לבבא סאלי, למה אתה מפריע לי ללמוד? אמר לו, הרב, סכנה, סערה. אמר לו, אני בא. תראו לי מישהו אחר, ימאי, יש סערה, אני בא. מה תעשה, פומפה? מה זה זה? אני בא. אני אזרוק עליה אבן. תרגי. בבא סאלי עולה למעלה, מחזיק את הכוס של הקידוש ביד שלו. נשאר שם קצת טיפות יין. הטיפות שנשארות זה נקראים שיירי מצווה. הוא שפך לים שלוש טיפות ואמר, ריבונו של העולם, שיירי מצווה מעכבין את הפורענות. אחד, שתיים, שלוש, פלטה. אומר הבבא סאלי, עכשיו לא להפריע לי. איזה יופי. חבר'ה, תיקחו יין איתכם בסירה. יין של בבא סאלי, יין של קידוש של אחד כזה שכל כולו דבוק באלוקה ומרגיש את היום השישי ויחולו השמיים והארץ. אנשים חושבים שחלל שבת זו בדיחה. כשמחומר אתם רוצים לעשות תחבורה ציבורית בשבת גם ביום חול, אני אסגור לכם את התחבורה. מה אתם רוצים לעשות? בוא תראה, אם הייתי קורא לכם מה הנביא אומר, ואתם בית ישראל, אני לא זוכר את המילים בדיוק, הוא אומר, אשר חשבתם לעשות ככל העולה על רוחכם, היום לא תהיה. אם לא, בחרמה שפוחה ובקצף גדול אמלוך עליכם. אתם שומעים את המילים? אתם יודעים מה זה חרמה שפוחה? שלא תדעו. חרמה שפוחה וקצף גדול? אף אחד לא רוצה לדעת מה זה. רבותיי, זה, מה שעכשיו הקדוש ברוך הוא מראה, זה רק הווינקרים של האור שבכביש, שככה אומרים לך, זהר, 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 זהירות, תרגעו, תרגעו. רבותיי, אנשים חושבים שהם משחקים חבר שלהם, חברו אותה כלפי שמיה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מאוד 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 בצער על חילולי שבת. לא חלילה אינני עומד כאן לקטרג על יהודי, חס ושלום. אני בסך הכל בא לעורר יהודים שאינם מבינים את חומרת השבת. אחים יקרים, צריכים לדעת את צרי ליעקב וממנה יבשע. מהצרה עצמה יוצאים לישועה. איך? שאני מבין למה הצרה באה, למה יקרו אותי עם השוט, ואני מתקן את עצמי למה שוט. הכל הולך. רבותיי, כמו שזה בא, זה יכול ללכת ברגע. הקדוש ברוך הוא, אם תשימו לב בעולם, הוא מפוצץ אותם. ידין בגויים, מלא גביעות. מלא גביעות. מחץ ראש על ארץ רבה. זה ארץ ישראל. פה זה בנגיעות. בעזרת השם זה ייעלם. אבל זה תלוי בנו. אחים יקרים, כל אחד היושב פה והשומע אותי בארץ, בעולם, לא משנה מי אתה. תבין את גודל האחריות שעל הכתפיים שלך, בן אדם. בכל סיגריה חלילה שאתה רוצה להדליק בשבת. בכל התנאה ברכב שלך, בן אדם. בכל איסור קטן. בכל תפילה שאתה מתפלל עם קירות הלב. יש לנו אחריות לאומית, לא לאומית מבחינת המדינה, לאומית מבחינת כל יהודי שנמצא בעולם, באחריות על העולם כולו. אנשים, נשים וטף, גויים ויהודים כאחד. גם הם עשיו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא רוצה חס ושלום בהשחטת עולם. ככה אנחנו אומרים ביום הכיפורים. אין אתה חפץ בהשחטת עולם. שובו שובו בית ישראל בדרככם הרעים ולא תמותו. יעזוב רשע דרכו וישעה בין מחשבותיו. לא אכפוץ במות רשע כי אם במות המת כי אם שוב רשע מדרכו וחיה. מה השם רוצה? שובו אליי ושובו אליכם? מה הוא רוצה? לתת לנו איזה ככה כמה כפות בעדינות, התעורר? מה אנחנו צריכים לחכות חלילה לזפתה הגדולה? לא, התעורר כאן. להתעורר כאן, רבותי, הייתי מספר לכם לפני שבוע שזה מה שהולך להיות היום? נסגרים בתי ספר? מי המאמין? קלה אחת התקשרה אליי אתמול. מסכנה. הייתי צריך לקדש אותה ביום רביעי הקרוב. אתם יודעים איך היא בכתה לי בטלפון? הרב, אני שאני מחכה לחתונה שלי, למה דווקא לי זה קורה? מהאיש? אמרתי לתשמי, את לא מבינה כמה אני מבין אותך. את לא מבינה כמה אני מבין אותך, אני מבין את הצער שלך. זה, אין כמו אישה, יום הכלולות שלה, זה חלום שלה. פתאום אתה הולך ומעיף לה את הכל. אבל אני רוצה להגיד לך דבר אחד. הקדוש ברוך הוא עושה רק טוב בעולם. כל הכבה לטובה. מה הטוב הזה? עכשיו אנחנו מבינים את הטוב הזה. אבל צריכים לדעת שזה טוב. להאמין שזה טוב. שחיים באמונה, רבותיי. יש לך טריפ שלא מזיק. אתה כל הזמן? מה נשמע? קורונה? אתה פח שהוא עולה.
לא! לא, אני לא שמח בקורונה. אבל אני יודע שהשם הביא את זה לטובה והוא מדגדג אותי, תחזור הביתה. תחזור הביתה, אבא שנתן לך סטירה, הוא לא רוצה להרוג אותך. אני לא ראיתי איזה אבא שנותן סטירה לבן שלו כדי להרוג אותו. הפוך, הוא רוצה שבן שלו יותר טוב. אבא נותן לנו סטירה כדי שנתעורר. אחים יקרים, אנחנו נמצאים בעת לא פשוטה. אם נפנים את העת הזאת וניקח אותה בתור מנוף, וואו, אתם לא מבינים, רבותי, עם ישראל יכול עכשיו לחזור בתשובה ברמות שאין דברים כאלה. לעלות על גל של תשובה שאין דברים כאלה. מי אלה כיונים תעופנה אל ארובותיהן, כך אומר הנביא. היונים, פתאום חוזרות לכולם לשובך. אתה רואה פתאום תנועה, עם ישראל חוזר הביתה. הם עפים באוויר. התנודות באוויר מכוח הצרות והבעיות מרימים את כולם למעלה. פתאום אנשים מתחילים לשאול שאלות. פתאום רחוקים מתחילים להבין שהעולם הוא לא הפקר. רחוקים! אין רחוקים בעם ישראל, כולם קרובים. ישראל עם קרובו. מי רחוקים? הדעת שלהם התרחקה, הרחיקו להם את הדעת מהשם. יש דבר כזה יהודי רחוק? אוי לנו מיום הדין. רבותיי, הניסיונות הם אלה שבונים אותנו, דעו לכם. מה שמרים את האדם זה הניסיונות, הקשיים. אתם יודעים, שבת האחרונה, היה אצלנו בשכונה, האדמור מבקשי אמונה. הוא אח של המשפחה של רבי אהרון ראטה עליו השלום, נכד שלו. הוא עשה טיש. בליל שבת, ישבתי איתו מ-10 בלילה עד 1:30 בלילה. רבותיי, הוא אמר דבר מדהים בטיש. בטיש, אהבתי את זה. הוא אמר בשם האדמור מסלונים כמדומני. הוא אמר, אנחנו אומרים בויברך דוד, אשר, אתה הוא השם האלוקים אשר בחרת באברהם. ומצאת את לבבו נאמן לפניך. שואל, למה בחרת באברהם ולא בחרת באברהם? הרי השם שלו השתנה, מה השארת את זה אברהם? אשר בחרת באברהם. למה באברהם? שאלה גדולה. תשמעו תשובה שהוא ענה נפלאה, אומר האדמור מסלונים. אשר בחרת באברהם, אומר הרב, אברהם זה היה התחלה שלו, זה היה זמן הניסיונות, זה היה זמן ההתמודדויות. שם השם בחר בו. לא כשהוא נהיה אברהם. כשאתה אברהם כבר ונהיית הצדיק גדול, זה כבר משהו אחר. אז אתה כבר בפנים. אתה יודע במה אני בוחר? בזמנים הקשים שלך. בזמנים שלא הולך לך. בזמנים שיש לך חושך ענן וערפל. איפה החושך הענן והערפל אשר שם האלוקים? שם בחושך! איפה שלא מסתדר לך. שם הוא נמצא. אשר בחרת באברהם. אשר בחרת באברהם. איי, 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 איפה הוא בחר? אומר אברהם ראשי תיבות. אשר בחרת באברהם. אברהם ראשי תיבות רבות מחשבות בלב איש. שם בחר בך השם, שיהיה לך מלא מחשבות בראש, מלא בלבולים, מלא תהיות, מה פתאום, מי אמר, כן כדאי, לא כדאי, מה אתה אומר? רבות מחשבות בלב איש ועצת השם, איתה קום, קום אח שלי, צא מהדמיונות שלך, תעשה מה שהשם אומר. תעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אל תיכנס למחשבות. דע לך, המחשבות הן אלה שמרחיקות האדם מבוראו. אחים יקרים, דעו לכם כמה שיש יותר קושי, אתה יותר קרוב לדלת. עוד יותר קשה הצפונות לפענח אותם, אתה יותר קרוב לאוצר. עוד יותר קשה עד שאתה מפרק את האחרון שבהם, ווואו, רואה פני המלך. וואו, הנה. ואנוכי אסתר אסתיר פניי מהם ביום ההוא. אך סרתם כרגע אפילו את הסתרה, שבתוך הסתרה אומר הבעל שם טוב הקדוש. אנוכי אסתיר אסתיר פניי ביום ההוא. בתוך הסתיר אסתיר פניי יש אנוכי. שם נמצא אנוכי השם אלוקיך. אני שם! אני לא מסתתר. אני נראה מסתתר למראית העין. מי שמשחק עם אבא שלו מחבוא, עם רבי מאיר פרי משלן עליו שלו אומר, מי שמשחק מחבוא עם אבא שלו, ילד קטן. אתם יודעים, ילד קטן, שמתם לב שילד קטן, הרי הוא דבוק באבא שלו, נכון? אם אבא שלו שנייה נעלם, אתם יודעים מה קורה לו? נחרב העולם. אבא שלו איננו, אבא שלו איננו, נעלם. אבא שלו, שנייה יחזור, איפה ילך? מה, ישאיר אותך פה? אבל הילד מאבד עשתונות. אני אשאל אתכם שאלה. ילד קטן בן 3-4, שאם היינו משאירים אותו, אבא משאיר אותו רגע לבד, הוא היה צורח. הוא משחק עם אבא שלו מחבואים. הוא בוכה? שהוא לא רואה את אבא שלו? הפוך. אבל איפה אתה? אבל איפה אתה? זה הופך לו לחיוכים.
אומר רבי מאיר מפרי מישלן דלחה, מי שמרגיש, יודע שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, רק זה הסתרה, איך קוראים לזה? הסתרה, לא כתוב העלמה. לא איננו, הוא רק מסתתר. אין את האל, מסתתר. איפה אתה ש... 1, 2, 3, תשחק איתם חמורים, אה? הלו! אומר בפרי מישלן הרב, הפרי מישלנר, אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, הרי אהב, תדע לך, מי שמשחק עם הקדוש ברוך הוא מחפוי ומביא שזה רק הסתתרות, הוא אף פעם לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא נסתר, כי הוא יודע שהוא פה רק. יש איזה מקום שכביכול יש איזה הסתר, אבל הוא פה. היה אומר הרבי מפרי מישלן עליו השלום, אתם יודעים, הוא היה קדוש עליון. מגיל קטן, כשהוא היה ילד, הוא היה ילד בן שש. תקשיבו טוב, היה הולך לתלמוד תורה, בהפסקות הרבי שלו לא מבין איפה הוא נעלם. כל יום הילד נעלם בהפסקה, חצי שעה הפסקה, חצי שעה הילד נעלם. יום אחד הוא עקב אחריו. מה הוא רואה, רבותיי? מה הוא רואה? ילד בן שש. מה הילד הזה עושה בגיל שש? שחק פורפרות? אולי הוא מתחבא מאחורי איזה עץ, מעשן פילטרים של סיגריות, כמו שאנחנו היינו, שהיינו ילדים. אה? מי יודע? מה הוא עושה שם? אתם יודעים מה הוא עשה? הוא קולט את הילד והרב מתחבא שהוא לא יראה אותו, מגיע לאיזה הר, ככה מאחורי צל ההר הוא ככה יורד, יש שם קן של נמלים גדול, הוא מוריד את כל הבגדים, שוכב על הרצפה והנמלים עוקצות אותו, והוא אומר, ריבונו של עולם, תכפר לי על העוונות. איזה עוונות יש ילד בן חמש? הוא היה קודש קודשים. הרב ראה את זה, שתגע. הוא היה בתור ילד, ככה בגילאים האלה, 7-8, היה אוסף כסף, מחלק למשפחות לשבת. שבת מחלק להם כסף. אני? איפה ילד בן חמש יסוף כסף? היה אוסף כסף מהאנשים, הולך לתת להם. יום אחד, הוא הגיע לשוק. אז אחד הסוחרים, הכיר אותו שילד צדיק. עד הצדיק ברמות כאלה, כמו של אדמור מבוגר. הוא היה ממש ברמות מפחידות בגיל כזה. אומר לו, בצחוק, מאירקה, בוא, מאירל, בוא. אומר לו מה? אומר לו, תראה, אני, אתה מכיר אותי, אני טבח, שוחט. אני קונה עכשיו מהפה פרות לשחיטה. אני לא יודע מי טריפה, אי אפשר לדעת, עד שלא פותחים את הבהמה, לא יודעים אם יש חור בריאה או אין חור בריאה. תגיד לי איזה בהמה לא טריפה ואני אקנה אותה, תצביע לי על הטובות, וואלה, כל אחד שיוצא טוב ובאמת פגע את הבול, אתה מקבל ממני לירה זהב, הרבה כסף. אבל לא אין בעיה. תסתכלו מה זה, רבותיי, הוא בא לו, זאת טריפה, זאת טריפה, זאת טריפה, קח את זאת, זאת טריפה, זאת טריפה, קח את זאת. תסתכל עליו, חושב שיהיה משוגע. אבל כמה זה צריך, אומר לו, 10, קח אותם. שחט את כולם, רבותיי, כל שבוע היה נופל לו 8-7 בהמות מתוך 10. כולם חלק. הוא אומר לו, כל שבוע אתה אצלי. 10 לירות זהב, הם חלק לעניים, מלא כסף. אנשים משתגעים, ילד קטן מחלק כסף לעניים, בוכתו. שבוע הבא, הוא אומר, זה מגיע עוד פעם, זאת, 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 סוחט כולם חלק. בואי נה, יש לי אוצר ביד, רנטגן. לאט לאט, רבותיי, עוברים חודשים, השוחט הזה נהיה עשיר גדול. כל הסוחרים, כל השוחטים לא מבינים ממה הוא נהיה עשיר. עקבו אחריו, קלטו, מה קורה, את מי הוא מביא איתו? את רב מאיר מפרי מישלן. אמרו, גם אנחנו רוצים. הוא אומר, אתה יכול לעשות לנו גם? אמר להם, אין בעיה. בואו. לקחו אותו, נהיה לו בוכתות של כסף. יום אחד, הרבי שלו קלט את זה. אמר לו, רב מאיר, אני לא מרשה לך לעשות את זה יותר. ככה הוא עצר אותו. האבא שלו נפגש עם הרבי בתלמוד תורה, והוא מספר את זה לאבא שלו. שמע, כך וכך, ואני עצרתי אותו. אז אומר האבא, כן, כן, הרבי צודק, אסור לספר את הסודות של התלמוד תורה בחוץ. מה אמר לו האדמו"ר לאבא של רבי מאיר מפרי מישלן? מי שלא יודע ביידיש, גזר אומרים מאייר. אשכנזים ממאיר, חסידים קוראים מאייר. אז כאילו זה גזר. היה אומר לו האדמו"ר, תדע לך אבאלה, לא בכל גינה יגדלו מאיירים כאלה, לא בכל גינה יגדלו גזר כזה. זאת אומרת, כזה מאיר לא יהיה הרבה. הוא היה ענק שבענקים. הוא מספר. עכשיו אני אספר לכם מה הוא מספר. הוא מספר ככה, יום אחד הייתי בתלמוד תורה, אני הייתי מלמד, מלמדתי לקוד של בית רבן. בית ספר כבר נגמר, 4:30, 5, כולם הולכים הביתה. חושך. אני שומע בחיות מהחצר, מה זאת אומרת? מה, כולם הלכו הביתה, אני כבר צריך לנעול, לצאת החוצה. אני מחפש אחרי הקולות, אני רואה ילד אחד עומד מאחורי איזה עץ ובוכה. אמר לו, תגיד לי, למה אתה הולך הביתה? למה אתה בוכה? אנחנו משחקים מחבואים ואף אחד לא מחפש אותי.
זה מחפש אותך, ההורים שלך מחפשים אותך, אתה השתגעת? תראה מה שעה, מה מחפש אותי? אנחנו הביתה, אין משחק. אז מי יחפש אותי? אמר לו הרב, אתה יודע מה, בוא אני אחפש אותך. אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, מוישי, הוא נהיה מבסוט לקחת אותו הביתה. הלך רבי מאיר מפרמישלן הביתה, אומר, בכיתי כל הלילה. נזכרתי במה שהילד אמר, אף אחד לא מחפש אותי. אמר הרב, אני מסתכל על הקדוש ברוך הוא ואני אומר, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה שיחפשו אותו, ואף אחד לא מחפש אותו. ומשחרי ימצאונני. אומר, אנחנו שיחפש אותי, ימצא אותי. אבל אנשים לא מחפשים, אנחנו מחפשים כסף. מחפשים עוד כבוד, עוד איזה שטות, עוד איזה תאווה. דברים עובים ונפסדים שהיום כאן מחר בקבר לא נשאר כלום. למה אתה לא מחפש אותי, אומר הקדוש ברוך הוא. אין ברירה? אני צריך לפעמים לתת כפה, להעיר אותך. רבותיי, הקדוש ברוך הוא, את אשר יאהב השם, יוכיח, הוכאב את בן ירצה. מי שהשם אוהב אותו, נותן לו מכות. הוא נותן לו מכות. השם נותן לנו מכות עכשיו. מה, נהיה טיפשים? נתמול את הראש בחול כמו בת יענה? נגיד זה מקרה? הלו, אל תהיה כמו בת יענה עם ראש למטה, ראש למעלה. תישא את ראש בני ישראל. בונו של עולם, חטאנו, אבינו, פשענו. בונו של עולם, טעינו בדרך. בונו של עולם, גם אם אני שומר מצוות, אבל לא עשיתי כמו שצריך. גם אם אני הולך לבית כנסת, היום לא מרשים להתפלל לבית כנסת, רבותיי, אני אומר לכם, זה מפחיד, כאילו שאומר לנו, לכו מפה, לא רוצה אתכם. מי ביקש לעשות מתכנסת במקום הצרצרה? לא רוצה אתכם. לא רוצה אתכם, כנראה שאנחנו מדברים בבית כנסת. מדברים בחזרת השעת. מדברים בקדיש. מה, לך מפה! לא רוצה אותך. אסור יותר מ-100 איש. ברוב עם הדרת מלך. בית כנסת עם 2,000 איש. אתם יודעים איזה יופי זה? אומר הקדוש, לכו מפה. אתם חושבים שזה בדיחה? לכו מפה. לא רוצה אתכם. אני לא מדבר עכשיו על החילונים. אנחנו שמשחקים אותה. וואו וואו. חג'בולו. כל אחד. רגע. אנחנו בסדר? על הפנים אנחנו. בעולם זורק אותנו מהבית שלו. לכו החוצה. איזה תפילה הזאת. כשאתה נמצא בתפילה, על מה אתה חושב? תגיד את האמת, על התפילה או על הדלת? מתי אני יוצא? איפה המוח מונח? איפה שאדם חושב שם הוא נמצא, אומר הבעל שם הקדוש. איפה אתה חושב, תגיד לי? לא איפה הגוף נמצא, הגוף זה לא שווה גרוש. המחשבה זה הנשמה. שימו לב על הנשמה, איפה המוח מונח? בחוץ, בדלת? אז אתה בדלת. לא היית בתפילה בכלל. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך פה מוטציות, גוף ולא נשמה? תפילה בלא כוונה זה גוף ולא נשמה. רבותיי, תראו לעצמכם עכשיו בר מינן, חס ושלום, בית כנסת, 100 מתים על הרצפה. אמת, אמת רובן, בכבוד, תעלה חזן. איזה אמת רובן יעלה חזן, ואיזה אמת שמעון יעלה לוי. מתים. רבותיי, בית כנסת עם 100 אנשים, הם מתפללים בלי כוונה, זה כמו 100 מתים, כך מגדיר את זה התנא באבות. לא חלילה שאני מזלזל, לא! חס ושלום. הפוך. אשרי כל מי שבא לבית כנסת להתפלל אפילו שקשה לו לכוון. אבל אני שואל את עצמי למה לא נעשה מאמץ כדי כן לכוון. כדי כן להכיר את המציאות. לא לחפש לצאת מהתפילה, לחפש להיכנס לתפילה. ואני ברוך השכה אבוא ביתך, לא אברח מביתך. לא יהיה חס ושלום מצב. מרן כותב בשולחן ערוך סימן צדיק. כשבן אדם מתפלל צריך, זה גמרא במסכת ברכות, וככה מסכת לכם שולחן ערוך. צריך להתרחק מהפתח כדי שני פתחים. יש בזה כמה הסברים בראשונים. מה זה כדי שני פתחים? כדי שפירוש אחד, אני אתפוס רק את הפירוש הזה שנוגע אלינו. אם אתה יושב צמוד לפתח, זה נראה שאתה מחכה שתסיים התפילה לברוח החוצה. אז תתרחק מהפתח שלא תראה שאתה מחכה להיות ממש קרוב בשביל לברוח. אנחנו רוצים לברוח. באים להתפלל כדי ללכת? שימה בת. נשמע בת, מי ביקש מזאת מידכם רמוס חצריים? באת לעשות לי טובה? אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. אנחנו לומדים תורה, השם אומר, לא, לא לומדים תורה יותר מ-100 איש. תופסי התורה לא ידעוני. אתה בא ללמוד תורה, מה יצא לך מזה? עם מה חזרת הביתה? מה ישמת? מה הפנמת? מה שינית במחשבה? מה שינית בגישה? האם נהיית מישהו אחר? או שנשארת אותו דבר רק עם עוד קצת גאווה, שאתה גם יודע תורה. שכאלה באים לשיעור תורה, לא רק שלא קנו כלום, קנו עוד קצת גאווה. קרא לך, הייתי בשיעור, אחר הזמן, שמעתי קבלה, אני יודע דברים גבוהים.
מה זה גבוהים? גבוהים, חבל לך על הזמן. איזה גובה? חבל על הזמן. הבנת משהו? לא, לא, זה מאוד גבוה. מתי נפסיק עם השטויות? מתי? מתי נפסיק עם השטויות ונתחיל להבין, רבותיי, שעבודת השם זה לא בדיחה, זה משהו גדול ונשגב ונורא, ונבין שצריך להפנים, ונבין שצריך לשמוע דברים של גדולי עולם, דברים של ענקי רוח שחיו בכל הדורות כולם ונתנו לנו הדרכה. נלמד מטעויותיהם של עם ישראל, מטעות של עם ישראל שאנחנו היינו בתוכם בחטא העגל, ששנייה אחת השם עזב אותנו כביכול, משה רבנו עלה למעלה המנהיג שלנו, ותוך רגע כבר שרו מהר מן הדרך, אשר ציוויתים עשו להם עגל מסכה. איבדנו את הדרך, תוך שנייה עלובה קלה מזנה בשעת חופתה. מזעזע. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. קורונה, אני אמרתי קורונה זה מלשון מקרה. קורונה, קרה. קרה. מי שחושב ככה זה אוי ואבוי. זה מרחיק את הקדוש ברוך הוא. ולא תאמרו, תאמר מקראו. ולא תלכו עם מקרי. אשר קרחה בדרך. זה הכל העמלק הזה. שנותן לנו בלב את ההרגשות האלה של מקרה, קרה, היה טעות, קרה שמה, קרה ככה. כל אחד מתחיל להנדס ולשכלל ולשפר ולנסות להיות איזה, לנתח את המצב, ממה נהייתה הקורונה. אח שלי, אמרתי לכם, פעם אחד הגיע איזה אדמור אחד לרופא, אומר לו, אדוני הרופא, כואב לי האוזניים, כואב לו האף, כואב לו הפה, כואב לו הגרון. הדוקטור בודק, בודק, אומר לו, זה וירוס. אומר לו, אז זה הרופא גוי. אומר לו, הווירוס, הווירוס, הווירוס. זה רופא טוב. אומר, זה עבירות, הווירוס, הווירוס. הווירוס, הוא צודק. איפה זה בא? עבירות. סתם, הגמרא אומרת, אין איסורים בלא עוון, ואין מיטה בלא חטא. אין דבר, הכל מדויק. תייסרך רעתך. רבותיי, אנחנו עברנו כל גבול, זה אין ספק. אנחנו עברנו את הגבולות. מפחיד. מפחיד. כל המצעדי גאווה האלה, כל השטויות האלה, כל החילולי שבת האלה. עוד פעם חלילה אינני בא לקטרג, אני בא לעורר. אחים יקרים, אני בטוח שכל אלה שעושים את הדברים האלה, מחללים שבת וכו', ברחוב, 99 אם לא 100% מהם, ממש תינוקות שנשבו שאינם יודעים בימינה ושמאלה מה זה מעלה של שבת. הם לא מבינים. שאנשים אומרים לך בתמימות, תשמע, אני לא שומר שבת. מה אתה רוצה ממני? הוא חושב ששמירת שבת זה איזה החלטה, מפלגה. מה אתה? אני לא שומר שבת. כאילו זה פטור. מה איתך? חילוני. לא שומר שבת. לא שומר שבת. שמאל, אח שלי. עם החיצים. מה זה השטויות האלה? על אותו יהודי אתה חייב. אתם יודעים מה כותב הרמב״ם? תקשיבו טוב איזה מפחיד זה. יש אנשים חושבים, תשמעו, תשמעו, אני רוצה, שתבינו. אנשים אומרים, תשמע, אני במילא מחלל שבת. מה, אני טול ידיים, אני עושה צחוק מעצמי? אני טול ידיים, אני אברך המוציא? מה, אני אתן לאכול שבת, אני אברך ברכת המזון? עזוב, זה לא מתאים, זה, נראה לי אני מטמא את הברכה. יש כאלה שמדברים שטויות. מה, אני אשים עליי ציצית? כבוד הרב, זה אוכל ציצית ככה? אוכל, אוכל. אוכל. אם תראה מלאך הבלאך אוכל אותך, אוכל. אוכל. תשמעו מה הרמב״ם אומר, אתם לא מאמינים. אתם שמעת פעם על ירובעם בן נבט? אתם יודעים מה זה ירובעם בן נבט? חטא והחטיא את ישראל, הוא העמיד שני עגלי זהב, אחד בדן ואחד בבאר שבע, ואמר, אף אחד לא עולה יותר לבית המקדש בשלוש רגלים. הוא בדה חודש מליבו, בחודש חשוון, ושם הוא נתן לכולם לבוא להשתחוות לפסלים האלה. אתם קולטים משהו זה? מי שהולך לירושלים, הוא הורג אותו. הוא העמיד שומרים על זה. מי שעולה לירושלים, הוא שוחט אותו. אתם מעכלים על הטירוף? ירובעם בן נבט. אומר הרמב״ם, דע לך, תקשיבו טוב למילים, תקבלו את המורד. דע לך, שמי שחושב שהיא מורשה, אז מותר לעשות מה שהוא רוצה. אומר הרמב״ם, דע לך, אפילו את ירובעם בן נבט ידונו בשמיים, למה הוא לא נטל ידיים לסעודה? למה הוא לא עשה ירובי תבשילין בחג? איזה ירובי תבשילין? הוא כולו מעורב ירושלמי. איזה תבשילין? גם על זה ידונו. אין תירוץ, אני חותם בזה, אז בוא נחתה גם בזה. אל תבלבל את המוח. רבותיי, לא לבלבל את השכל. אני לא שומר שבת, אז אני לא נניח תפילין, כי תשמע, זה אוכל, מה, תפילין ביחד עם שבת? שאני לא אתאמה אותה. כל זה עצות היצר. אחים יקרים, כל אחד צריך להתחזק, חייב להתחזק, חייב לתפוס את הזמן הזה ולהרים אותו למעלה. דווקא מתוך עצר האל יעקב, דווקא מזה יהיה ממנה יבשע. מזה נגיע לישועה של המשיח. אתם רוצים, אתם יודעים מה כתוב בתנא דבליהו? תנא דבליהו כותב שבזמן שיבוא המשיח, יהיה כאלה צרות, שעם ישראל יגידו להרים והגבעות, טיפלו עלינו. להרים כסונו וגבעות פלו עלינו. מהפחד שיהיה.
רבותיי, כשאני קראתי את זה, שם, מה שאני אומר את זה, רבותיי, אפשר לעצור את הסרט הזה באמצע, לא לתת לו להתקדם עד הסוף. אם אנחנו נעשה תשובה, הוא בא לציון גואל, אומר הרמב״ם, מובטחים ישראל שבסוף גלותם עושים תשובה ונגאלים. מובטחים הם. שב השם אלוקיך את שיבותך ורחמך. יש הבטחה כזאת. בואו נתעורר. בואו נרים עיניים לשמיים באמת ונפסיק להסתכל על, על המרות הגשמיים כאילו שזה באמת קרה. קראו, בן בנו של קראו, המלא קרחה בדרך. בואו נתחיל להבין שיש כאן בעל הבית שמזיז את כל החוטים פה. הוא משולט, אין עוד מלבדו, לא נתניהו, ולא גנץ, ולא שמלץ, לא לפיד, ולא מדורות, לא אני יודע מה, הרוסי הזה, אני יודע איך קוראים לו, ליברמן, דוברמן, לא מעניין אותי איך קוראים לו, ולא הוא, אף אחד לא מעניין. הם לא יכולים להחליט כלום, רבותיי, אין עוד מלבדו, הם יעשו סלטות באוויר, לא טראמפ, ולא הוא, אני יודע איך קוראים לו, ז'אק שירק, אני לא יודע למי הוא ירק, ואל תשאל. בלגן, והוא קוראים לו מקרוני, בקרונים, מקרונים, לא יודע מה, לא מקרונים, עזוב, אין כלום. אין עוד בלבדו. הבנת? זהו. יש רק הקדוש ברוך הוא. שאנחנו נפנים את זה ונדע שהכל מתחיל שם ונגמר שם, אנחנו נדע איפה לשים את ה... להתמקד באמת. אני לא אומר. צריכים לדעת שצריכים לשמור על הוראות של משרד הבריאות. צריך לשמור על הכללים, ישמרתם מאוד לנפשותיכם, לא לזלזל בזה. חייבים? זה דין תורה, זה לא בדיחה. זה רבנים, זה גדולי עולם, זה מציאות. זה סכנה. חמירה סכנת מאיסור, הגמרא אומרת מסכת עבודה זרה, פירוקה לסכנת, תביא לי תירוצים על סכנות, על סכנות אין תירוצים. על סכנה אין תירוץ. כך גמרא הביאה לעניין יין שיש בו גילוי, אני לא אכנס לזה עכשיו. אין תירוצים על סכנות. אבל... בד בבד עם הזהירות שאני נוקט, אני ידע שלא הזהירות היא זה שמגינה עליי, אלא מי שמגינה עליי זה הבורא יתברך, עוד פעם לדעת להסתכל על המקום הנכון. השם ציווה אותי, הנהג בהם ידאג דרך אחרת, תעשה השתדלות. אבל אל תאמין בהשתדלות שלך, תאמין שמי ששמר עליך זה רק אחד. תיזהר, תשמר, אבל אני אומר עוד פעם רבותיי, חיידקים רוחניים הם לא פחות מחיידקים גשמיים, מאמינו לי שהם הרבה יותר. אם יש מישהו שמביא את הצרות זה העבירות. זה החיידקים הרוחניים שגומרים על העולם. תדעו לכם רבותיי, אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יכולים להפוך את הגלגל, ממש לקחת את העוצמה הזאת הגדולה של הטירוף שקורה בעולם ולהפוך את זה ממש ונהפוך הוא. אתם יודעים, כמה שהצרה יותר גדולה ונהפוך הוא נהיה עוד יותר גדול. כמה שהצרה יותר גדולה, כשהופכים אותו, אז השמחה והנס נהיה הרבה יותר ענק. זה מה שקרה בפורים. כגודל האסון, כך גודל הנס. אחד נפל משפת מדרכה, ולא קרה לו כלום. בסדר. איזה נס היה לי. רציני. אחד אומר לך, תשמע, אח שלי, הייתי בפיגום קומה 100, נפלתי, ירדתי, עשיתי ככה, הלכתי הביתה. בואי נה, בואי נה, תן לגעת בך. תגיד לי, אתה עשוי מפסטלינה? ממה אתה עשוי? איך זה יכול להיות? רבותיי, הנס של המן זה היה שהשם הגביע את כיסו מעל כל השרים, שם אותו למעלה ותלה אותו גם הכי גברה. אתם מבינים את זה? יש כאן בעל הבית. יש מישהו משפיל אף מרומם. הוא זה שמעלה, הוא זה שמוריד. הוא זה שמביא את הבעיה, והוא זה שמרפא את הבעיה. מחצתי, איך כתוב שם הפסוק? ראו אתה, כי אני הוא, ואין אלוהים עמדי. אני אמית ואחיה. מי שימית הוא יחיה. אני מחצתי ואני ארפה, ואין מידי מציל. שמעתי? אין מידי מציל. לא מדענים, לא רופאים, לא אף אחד. מי שמכה הוא המרפא. כשאנחנו נפנים את זה, ונדע רבותיי להתפלל, אמרנו, יש מזמורים נפלאים, שיש עניין מאוד גדול לקרוא אותם בימים האלה, פיתום הקטורת בפרט, זה פרשת שבוע שלנו, כך לחסמים, נטפו שחלת וחלבנה. זה ידוע שמשה רבנו עלה לשמיים, כל המלאכים נתנו לו מתנה, לקח את המתנות באדם, וגם מלאך המוות נתן לו מתנה את הקטורת. שקוראים קטורת זה מרחיק מגפה. כך היה. עם מה שהיה שם, עם המגפה, אחרי קורח ועדתו, משה רבנו אומר לאהרון, קח את המכתב ותן עליה אש, שים קטורת, תעבור, וככה הוא הצליח לעצור את המגפה. מאיפה הוא ידע את זה, אומרת הגמרא? זה גילה לו מלאך המוות. זה קטורת. יש לנו לקרוא
פרק ג' בתהילים, בבוכו מפני אבשלום בנו. יש לנו את המזמור של יושב בסתרנו, פרק צדיק א', לקרוא, ואנה בכוח. רבותיי, כל אחד ידע, להתפלל, דווקא מתוך הדבר הנורא הזה שאנחנו רואים עכשיו, יהיה לנו אור גדול. מאפלה לאורה. איך כתוב שמה? כי נפלתי, קמתי. כי יושב בחושך השם אור לי, אומר דוד המלך, אומר את הגמרא. אמר דוד, אם לא נפלתי, לא קמתי. אם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. כתוצאה ממה נהייתה קימה גדולה? מהנפילה הגדולה, מהמן הרשע. היה נפילה גדולה? הפיל פורו הגורל, הייתה נפילה? אבל בסוף רבותיי היה מהפך, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים. ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם בבסוניהם. התהפך הכל, כל הגלגל לכיוון השני, זה מטורף! יש אחד שיכול להפוך הכל. יש אחד שהוא בעל בית. רק אחד. אין עוד אחד, רבותיי, מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, אבל רק מישהו עוזר לו. אתה כבר נקרא כופר. אין כלום. אין עוד. מלבדו, רק הוא ורק הוא. זהו. רק לא הכוח ולא הממשלה. זאת אומרת שכל מה שאני רואה בעולם זה רק הוא. מי שמתחיל להכניס שטויות בדרך, ותראה, ואם לא הייתי עושה ככה, אתה פה נפלת ולא יהיה בחייל זר. נפלת ולא יהיה בחייל זר. ולא תשתחווה לאל נחר. אין כלום. אין עוד מלבדו, פירושו אין. רבותיי, אין, זה בסוף בראש לחות. אין! זה רק אתה, ריבונו של עולם. שנחיה ככה ונמחה את זכר המלאק הזה מליבנו, של דרך המקרה, קראו, קראו. אנחנו יראה שאנחנו מבינים את המסר. גמרנו. אני שואל אתכם שאלה, רבותיי, בזה אני מסיים. אחד מהירים אותו בבוקר. מהיר אותו לתפילה. כמה צריך להתעורר לתפילה, אחים יקרים? כמה צריך להתעורר לתפילה בבוקר? מדוע באתי ואיניש, קראתי ואין עונה. הגמרא אומרת, כיוון שבא הקדוש ברוך הוא לבית הכנסת ורואה שלא נמצאים שם, עשרה מיד הוא כועס שנאמר, מדוע באתי ואיניש, קראתי ואין עונה. קראתי, איפה אתה? למה בית כנסת ריק? כועס. מישהו רוצה כעס חלילה? אנחנו רוצים רחמים, אנחנו רוצים שלווה. צריך לבוא לבית הכנסת. אני צריך להעיר מישהו לתפילה. יש כאלה, אתה מעיר אותם, פס, בוקר טוב. ישר הוא. יש כאלה, אלו, אלו, בוקר טוב, אלו. קמתי. יש כאלה, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. קמתי. יש כאלה, בוקר טוב. אתה מנדנד אותו, כל המיטה זזה, כל הבטן שלו זזה. צריך לנער לפני השימוש. אתה מנער ונער, לא נע ולא זע ממנו. הוא לא מדבר. זה לא יומן, ראיתי כאלה רבותיי, אתה מנדד אותו, אתה מנדד גופה. קום, דופק עליו, הוא לא מרגיש, רבותיי, הוא לא משחק אותו, הוא לא מרגיש. בוקסי, קום, אשמך, קום, נשבר לי היד כבר, קום, קום. פתאום אתה שומע, השור התעורר. תחיית המתים, אח שלי, קום. זה מת זה. אפשר לברך עליו, ברוך דיין האמת, ברוך בחיי המתים באחד המחתה. מה? קום! מה אני עשיתי כדי להעיר אותו? דפקתי לו בוקסים? תשמע אח שלי, באמא שלי אני אומר לך, אני מת לקום לתפילה בבוקר, אל תפחד, תפוק לי בוקסים, למה אם לא אני לא שומע, תפוצץ אותי, כסח אותי עד שאני כאן. תראו לעצמך מה אני בא, קום, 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 מעלה כל זה נהיה לי כחול, קום עם השמחה, קום, קום. הבן אדם מתעורר. תראו לעצמכם אחרי שהוא התעורר, קום! מה אתה עושה? מה אתה עושה לי בוקס עכשיו? אתה אמרת להרביץ לך, אבל קמתי כבר, מה אתה מרביץ לי? אתה רציני? יש דבר כזה? אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי, בורא עולם מרביץ לנו, והתעוררנו. אז צריך להמשיך להרביץ? מה יש להרביץ? הם קמו, ואנחנו קמנו, ולתעודה, תגמר, חלס, הלך. חיים יקרים, אני מדבר איתכם מאהבה, מלב גלוי, יאמינו לי. אני מצטער על כל יהודי שנמצא עכשיו בבידוד, בסבל, הנה נתנאל שלנו, השם ישמור אותו, נמצא גם בבידוד, מסכן, גם היה באיזה מקום, זה בידוד, ההוא בידוד. השם הקרוב מוקח אותנו ועודד אותנו, אומר לך, תשב בפנים, תחשוב. תתחיל לחשוב על עצמך. לך עמי, בוא בחדריך וסגול דלתיך בעדיך. השם סוגר אותנו, חבר'ה, תתחילו לחשוב על עצמכם. בידדתי אתכם מכל העולם, סגרתי את כל שדות התעופה, הכל סגור. עכשיו אני מבודד אותך גם כן בתוך הבית שלך. תתחיל לחשוב על עצמך. תתחיל לחשוב למה באת לעולם ולאן אתה הולך. מה המטרה שלך פה? כסף? נשים? מה העניין שלך? על ירח המזבח צפונה לפני השם. ירח זה תאוות נשים, זה הברית. המזבח זה השולחן, אכילה. תאוות אכילה
צפונה, זה מצפון זהב יעטה, זה תאוות ממון. אמן, ראשי תיבות, אכילה, ממון, נשים. קצת המוח שלך יהיה במקום אחר, אח שלי. זרוק את השטויות האלה, תתחיל להבין. יש שכר לפעולתך. יש תכלית לעולם הזה. לא באנו לפה לאכול ולשתות ולהשתגע ולא יודע מה. באנו לפה להגיע בשביל מטרה אחת. להתקרב לאבינו שבשמיים, לכבד אותו, לעשות לו הרבה הרבה כבוד בעולם, ובעזרת השם יתברך, אחים יקרים, מי שהכניס אותנו לבעיה הזאת, הוא יוציא אותנו ממנה. בעזרת השם יוציא אותנו ממנה הרבה יותר חזקים ממה שנכנסנו אליה, הרבה יותר מוצלחים ממה שנכנסנו אליה. בעזרת השם יתברך, נזכה באמת לגאולה שלמה. אני עוד פעם אומר לכם, אחים יקרים, להתפלל, לא להפסיק. מי שיכול לקחת את עצמו לידיים ופשוט לקבל על עצמו אחרי כל תפילה מזמור תהילים אחד. תאמינו לי, זה לוקח דקה, שיר למעלות, גם בלילה. מצב כזה מתפללים, תהילים, גם בלילה, גם ביום, מצב סכנה. תפלל, נשים יקרות, תתפללי גברת. בנרות, תתפללי, זה שעת רצון גדולה. על כלל ישראל, לא רק על עצמך. כשאדם מתפלל את התפילה שלו בתור רבים, הכוח שלה הרבה יותר גדול, כך הגמרא אומרת, כך פסק לחם שולחן ערוך, שזה כדירו כל תפילה 18 אומרת הגמרא בלשון רבים. רפאנו, למה אתה אומר רפאני? ברך עלינו, תקם שבר גדול לחירותנו, הכל זה עלינו, עלינו. למה אומרת הגמרא? כשאדם מקבץ את התפילה שלו ביחד עם רבים, זה נהיה התפילה שמתקבלת. כל אחד יראה, לא יראות את עצמו, את כל הכלל כולו. להתפלל ולבקש ולהתחנן לפני המלך, ליפול בטבק ותיפול לפני רגליו, להתפלל לשם. בעזרת השם יתברך, עת צרה היא ליעקב ומנה יבשע, נזכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.